שלום עמנואל שחף. שלום, שלום. זהות החיפוש אחר עתיד טוב יותר לישראל, לאנשים שגרים פה, ובכלל, קודם כל ברוכים השבים מאינדונזיה. ברוך הבא, נמצאים. תכף נשוחח על חוויית אינדונזיה, שהייתה מאוד מאוד עצומה, אבל ביום השידור הזה, ג'נין, הג'יהאד האיסלאמי, המנהל, המפקד של הכוחות שלהם באזור השומרון, נלכד, התמונות יוצאות, ותחושת חבית אבק השריפה שלך? אנחנו כמעט בסטדי סטייט לקראת פיצוץ. אני חושב שזה קצת מוסתר מהעין הציבורי, ורק כשיש משהו אקוטי עולה, כמו עכשיו שעצרו את ראש הג'יהאד האיסלאמי בשומרון, זה מטה. מטעה מה בדיוק? מטעה שכאילו הדברים בשליטה והכל בסדר ויש פה מקרה אחד. אין פה, יש בעצם, אנחנו כל הזמן, אנחנו כבר חודשים מדברים על כניסות ויציאות מג'נין ויש הרוגים ויש פצועים גם אצלם, גם אצלנו. וזה, אנחנו מוכנים לקבל את זה כאילו כאילו כלום, כאילו זה חלק של הרקע. אבל יוצא ככה, לצורך העניין, סקר שאומר שלקראת הבחירות הקרובות, אחוזים בודדים בלבד מתעניינים בסכסוך. זה רק מראה כמה התקשורת מצליחה בעצם להסתיר מאיתנו את המציאות. זאת אומרת, אם הציבור באחוזים כל כך נמוכים, רק מתייחס לזה כנושא חשוב, הסכסוך, אז מה המשמעות? הם כנראה לא רואים, הם לא מבינים, הם לא מקשיבים, הם רוצים להדחיק, כמובן, זה נושא שזה הולך ביחד. אפילו שנושא הביטחון האישי כן נמצא במקום גבוה בדאגה, והסכסוך הביטחון האישי... ופה יש מניפולציה, כן? כי מי שמפריד את הנושא של הביטחון האישי והביטחון בכלל מנושא הסכסוך, הוא עושה מניפולציה. ברור שזה מחובר, ברור שביחד זה יותר זה יותר אפילו מהנושא הכי חשוב, שזה יוקר החיים. אז, אבל ככה זה לא מוצג. אז אנשים יש להם את האופציה להמשיך להתעלם. ובתוך המקום הזה אתה מוצא את עצמך בכנס מרתק, יחד עם אולי אחד הפוליטיקאים הכי מסקרנים בשנה האחרונה, ובשנה הבאה, זה כבר ברור, מנסור עבאס. כן. ספר על החוויה שלך מתוך הכנס, השאלות והתשובות. הוא היה מרתק, בן אדם צנוע, כנה, ממולח במובן החיובי, זאת אומרת, מבין עניין, מבין גם את המגבלות שלו ואת המגבלות שהיו לו כאשר הוא נכנס לקואליציה. זאת אומרת, הוא דיבר בגילוי לב על כך שהוא לא הבין את המשמעות של להיות חלק של קואליציה. למה הכוונה? כי הוא לא הבין שאם הוא מצביע בעד או בנגד בחוק מסוים, זה עלול פשוט להפיל את הממשלה. והוא לא, זאת אומרת, הוא לא הבין שהוא לא, אין לו את הכוח שהוא חשב שיש לו, והוא גם לא הבין, או ככה, חברי הכנסת שלו לא הבינו מה המשמעויות. והוא גם כן אומר שהוא צריך ללמוד לקח על מנת לבחור להבא או לוודא שחברי הכנסת שהם ברשימה, הם מבינים את המשמעויות. הזכרת מילה מאוד חמקמקה בעולמי הציבוריות בישראל, צנוע. כן. תן לי איזה דוגמה מתוך השעות שאתם נפגשים ומקשיבים. עצם זה שהוא אומר, לא הבנתי, לא ידעתי. למדתי? כן, זאת אומרת, הוא למד, זאת אומרת, הוא חשף את עצמו. הוא אמר שם באמת מאיפה הוא בא, שזה בעצם היה תהליך לימודי בשבילו. ואני לא שמעתי פוליטיקאי יהודי מדבר בצורה כזאת אף פעם, בארץ לפחות לא. אז זה היה מאוד מעניין. וגם התקווה שלו לחיים משותפים עם החברה היהודית, וגם רצונו לא לשנות, הוא הפתיע שהוא לא מנסה לעשות שינויים לחברה היהודית.
והוא גם ער לנושא הסכסוך והחשיבות של נושא הסכסוך, והוא גמיש בנושא הזה. זאת אומרת, אין לו איזושהי מסגרת קשוחה שהוא אומר שככה צריך להיות. הוא מבין שזה נושאים שמאוד ניידים, מאוד גמישים, וצריך להיות גמישים על מנת להתמודד איתם. ובתוך המקום הזה, בתוך הגמישות ובתוך הלמידה, אתה מוצא את עצמך בזירה שהזכרנו אותה בהתחלה, זירה שאתה מכיר וזכית להיות שם בעבר, יחד באינדונזיה, ראינו אותך במפגשים האחרונים משם, עברית, אנגלית, החוויה הלימודית הכי מרתקת שאתה לוקח מהמפגש האחרון שם, מהמסע? בעיקר שזה מקום שאתה רואה מיד שזו תרבות שונה. זאת אומרת, אפילו אם אתה בסביבה של אנשי עסקים ובסביבה עסקית לחלוטין, שלכאורה אנשי עסקים מדרגה מסוימת, אז יש הרבה מאוד מן המשותף, אתה מבין שם שזו תרבות אחרת, שמה שאתה חושב שיעבוד, לא בטוח שיעבוד שם, וגם יש שם הרבה מה ללמוד. זאת אומרת, יש שם דברים שאתה יכול ללמוד אותם, אתה יכול להתפעל מהם, למשל מהלכידות החברתית שגילינו שם, שאין לנו, פשוט אין לנו. אצלנו, כשרוצים לעשות איזשהו שינוי, אם כדאי לעשות אותו מבחינה כלכלית, יעשו את השינוי, במוקדם או במאוחר. שם זה ממש לא מובן מאליו. יכול להיות שעל מנת לשמור על היחידות החברתית, לא יעשו את השינוי. או יתנגדו לשינוי, וזה יתעכב בצורה רצינית ביותר. שזה לטוב ולרע, כן? זה לטוב ולרע. אז יש מה ללמוד, וזה מרתק. ובתוך המקום הזה יש איזה רגע אישי, שאתה עמנואל שחף מצאת את עצמך שם בתוך המפגשים, בתוך אינדונזיה, שאתה מכיר ומוכיר? היה רגע מרגש כמובן שפגשתי את ביתו, אחת הבנות של נשיא אינדונזיה של לשעבר, שהכרתי אותו עוד בימים של הכהונה שלו, וזה הזכיר לי את הימים הטובים של אז. והמפגש איתה, אותה אומה? היה מפגש מרגש, אני מקווה שהיא תתארך בארץ בקרוב, אבל אנחנו נחכה. טוב, אפרופו מפגשים בארץ, ומה שצפוי לה ולכם ולנו פה בתוך הארץ, לקראת מערכת הבחירות שהיא מאוד מאוד סוערת, הרבה מאוד ביטויים ששומעים משני הצדדים, גם ברשתות, גם במדיה, גם עוצמת הטינוף על סף ההסתה, מה המחקרים האחרונים אומרים בתוך המקום הזה? התפרסם מחקר בארץ עכשיו שבעצם מגלה שהאכיפה של מערכת המשפט נגד המסיתים בהחלט בררנית, אם בוא נגיד את זה ככה, גם בררנית וגם מוטט בעיקר נגד ערבים, שהם נפגעים הרבה יותר מאכיפה מאשר יהודים, ובאחוזים גבוהים יותר נכנסים לכלא, נשפטים, מורשעים, וגם בהקשר של אנשי ציבור שמסיתים, כמעט לא נתקיים סנקציות נגד אנשי ציבור, בטח לא אנשי ציבור יהודים, ורואים את ההסתה של אנשי דת מאוד בחומרה, בעיקר שזה אנשי דת מוסלמים, ורבנים מוותרים להם, שזה מאוד מצער. בסך הכל זה עוד בסיס לטענה שלא מתנהגים לערבים ויהודים באותה משקפיים. באותה משקפיים. בתוך המקום הזה גם מתפרסם מאמר בעיתון הארץ, נחמיה שטרסלר, שבוחן את סוגיית המדינה האחת, לפני הפדרציה. וכותל אותה. אני חושב שנחמיה שטרסלר עשה לעצמו עבודה די קלה פה. הוא באמת... התשובה שלך לגופן של טענות אומרת שבעצם איפה אתה מרגיש שניתן להתבונן על הדברים אחרת? כי קודם כל אנחנו חיים כבר במדינה משותפת עם אוכלוסייה ערבית גדולה. דווקא
המיעוט, זה המיעוט הגדול ביותר במדינות מערביות בכלל, וזה עובד לא רע. ברור שיש מה לשפר, אבל הטענה של טרסלר שזה לעולם לא יעבוד כי האינטרסים כל כך שונים ומשונים ומנוגדים, לא מספיק מבוסס. זאת אומרת, זה יותר ביטוי של פחד, וככה אני גם מבין את זה. זה ביטוי של פחד, ופחד שהוא, לא שהוא לא מבוסס, אבל עם פחד צריך להתמודד, לא צריך להתנענע לה. מנהל את השדים. לא, כן, נכון. בתוך המקום הזה, כרגיל, לקראת ציום של כל דיווח מהסוג הזה, זה שם חדשות טובות, איזה אפסייד. כן, יש. לבנון, כנראה שהנושא של הגז, הוויכוחים שהיו לנו עם לבנון על איפה בדיוק הגבול, הגבול הימי לצורך, הגבול הכלכלי לצורך קידוח, כנראה מגיע לסיכום. האמת שזה היה די צפוי, כי באמת לא היו שם, העמדות לא היו כל כך מרוחקות אחד מהשני, היו כמה גורמים שהיו אינטרסנטים להציג את זה, כאילו יש פה או שחור או לבן, אין פה, אבל זה כנראה הולך לקראת סיום. וזה ממש טוב. לפחות מה שנקרא איזשהו אפסייד שגם אפשר להתבונן עליו, כששני הגופים במדינת ישראל יודעת בתוכה פנימה איפה קו הגבול, והוא ברור, ניתן לפחות שם קו הגבול יהיה ברור. ואז כשהוא נהיה ברור, אז הכל ברור. אז הכל ברור, כן, יש עוד כמה מקומות שצריך את זה. עמנואל שחף, זהות החיפוש החרתי טוב יותר לישראל, המון תודה לך. תודה לך. כרגיל אגב, אנשים שרוצים להיות חלק מהקהילה, מחפשים בתוך פייסבוק, ביוטיוב, בגוגל מה? תנועת הפדרציה, או זהות החיפוש החרדתי טוב יותר. או עמנואל שחף. או עמנואל שחף. תודה רבה.